אפשר להעמיד מולכם פנים, אי אפשר כל הזמן להתחבא בפנים. כל יום הבנתי שיהיה לי רע לסבול, זה לא יכול להמשיך כך לתמיד. יום אחר יום אני נמצאת במסכה, בחוץ הכל בהיר, מבפנים בחשיכה. כל יום חשבתי אם כדאי אותי לשאול, אם זה יכול להמשיך כך לתמיד. לעצור, להישאר במקום, לקחת הפסקה מהשגרה. יגיע היום שבו אעשה לעצמי טובה. אז יצאתי מהדירה אל המסלול הרגיל, שמחתי על רגליי שדרכן אני אוביל. לרגע הבנתי שאפשר עוד לנסות לפנות למסלול השני. לעצור, להישאר במקום, לקחת הפסקה מהשגרה. עצור,